שלום. אחת ההערות שקיבלו ערב טוב לכם. אם תרצו גם צהריים טובים, ואפילו לילה טוב. כי התוכנית משודרת בכל כך הרבה שעות, שזה טוב, אז שלום לכם קודם כל. אנחנו... אני... שלום חיים. שלום. קיבלתי הערה שאני אומר שלום לצופים רק אחרי שלוש דקות בתוכנית. באמת? כן. אחי, היה לה הדפיקות. כל פעם יש הערה חדשה. אז... אה, אה... אתה מגיב לכל מה שאומרים מה לך. מה זה? אתה מגיב לכל מה ש... לא, קיבלתי הערה מהחברים מה... בערוץ. אה, בערוץ? כן, כן. בנתי, חשבתי. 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 אז בנתי. אני אומר, אז אני מקשיב ומפנים. שלום, שלום לכם, לכם. בדיוק. <laughs> <laughs> מה קורה? <laughs> בסדר, ראיתי עכשיו את ההתנהלות שלך עם אבי ו... כן. לגבי... המונדיאל איפה יהיה? לגבי המונדיאל. כן, זה האמד. נורא הטריד אותך, למה? מטריד אותי. כי אתה אומר, איפה אתה תטוס, לא, לאן לא תטוס? לא, קשור, 아, לא קשור, אוקיי. לא קשור אליי, לא קשור אליי. קשור לאנשים... רק שתדע, בפעם כן. הבאה שאתה נוסע, צריך לקחת את המאפרת, את ורד איתך לנסיעה. אה, ודאי, כן. ודאי, לא... עכשיו, לא, אם, ודאי. אם זה יהיה בערב הסעודית, כן, כן, עם כן. החום שיש שם וזה, אני לא בטוח, אתה יודע שתצטרך אני גם לא חושב, ליפוק. אני גם לא... לגמרי. מה שאומר אביב שזה כן, ערב הסעודית. לא, מה שקורה זה שעוד פחות מחודש תהיה החלטה לאן, אה, כאילו, פיפ"א בוחרת רשמית את המארחת של מונדיאל 34. עכשיו, למה אנחנו עוסקים בזה? כי... בחירות עוגנות בדרך כלל. בחירות עוגנות. דרך. אני רוצה שתקשיב כן. למועמדות בסדר. מול, מועמדות מול. מצרים, זה חברה של ערב הסעודית, זה כאילו הצעה פיקטיבית על השולחן. אוקיי. זימבבואה, שלדעתי מועמדת לגיטימית לערכת... זה יכול להיות יפה. כי ברוס גרובלר הוא השגריר לא, של לא, המגרשים ה... שם והתנאים. בוודאי, זימבבואה, יש שם המון... כן. המון. אוסטרליה, שזה דווקא נחמד מאוד, אוסטרליה, מועמדת לגיטימית, mm -hmm. וחבל שלא. אוסטרליה זה יפה, באמת. נכון. ושורה של מדינות, מין איגוד של מדינות אסיאתיות, אינדונזיה, וייטנאם. תאילנד, מלזיה, סינגפור וגם סין. אביב, סין זה יחד או סין בנפרד? אינדונזיה. זאת אומרת, מה... הם שם בקטגוריה נפרדת. מעכשיו הם אומרים, אנחנו לא רוצים שישראלים יגיעו. בדיוק. עכשיו... למונדיאל של 2030. אבל... 34. 34. ערב הסעודית, ערב הסעודית תהיה עד אז ידידה מאוד קרובה שלנו. כן. אני מניח, והעניין הוא כזה, שוב, הכסף הגדול... גם ב-2000 טורקיה הייתה חברה שלה. פאנ... נכון? אתה יודע, אצלנו הדברים משתנים מהר זה מאוד. זה נכון, זה נכון. אבל השאלה, שוב, ערב הסעודית, שוב, מדובר על כסף גדול, על מהגרי עבודה שיעבדו מאוד קשה וחלקם לא יישארו בחיים, הרבה מאוד מהם. התנגדות גדולה, אבל אין אף אחת שעומדת ממול. זה... זאת אומרת, אין יריבה רצינית שאומרת, אנחנו רוצים לארח. כלומר, פותחים את הדרך לעוד אירוח של מדינה... מדינת מפרט, שהנפט שולט והכסף שולט בהחלטה. בדיוק. אני בטוח שיש עוד מדינות שרוצות לארח, אבל כשאתה בא להתמודד מול ערב הסעודית, הרי בסוף אתה צריך להציע את כל הפסיליטי שינהל את העניין הזה של גביע העולם, ובנוסף, כמה כסף מקבלים פיפ"א. נכון. זה אחד הדברים הזה. מי יכול להת... עם קטר שהצליחו לעצור את כל הליגות בעולם באמצע השנה, ולגרום לזה שיהיה מונדיאל אצלם. כי הכסף הוא זה מה שמדבר, זה נכון, אחד הארגונים נכון. המושחתים בעולם. לגמרי. אז כרגע לפחות זה מה שנראה, שהמונדיאל יהיה בערב הסעודי. זה עוד עשר שנים, אנחנו, יש עוד הרבה לפנינו. למשל, פגרת נבחרות. אבל לפני שאנחנו מדברים על הנבחרת, ויש הרבה מה לדבר על הנבחרת, אנחנו נעסוק היום קודם כל במה שקרה באמשטרדם, ובליגה שלנו הלוהטת, הצפופה בצמרת. Uh, מחזור מרתק עם הרבה דרמות, uh, וגם נדבר כמובן על רודרי. איך אפשר בלי רודרי? פפ שואל. Uh, זהו, אנחנו... אביב, אתה חייב לערוך את נכון. הדבר הזה. אתה חייב לערוך, אנחנו, זהו. שהוא אני... דיבר על רודרי לפני חודש, לדעתי. והיה לה אליום, חיכו לי אוהדי אה, ריאל מדריד, מתחת לבית, טוב, נדבר נכון? על זה בהמשך. כן. Okay. נדבר על זה בהמשך. קודם כל שלום לוורד, uh, שלום לאביב, שלום לרותם, אוהדת הפועל באר שבע, שעדיין חוגגת את הניצחון. ולדנה, שלום לכל ילדי הגן, כמו שאומרים הדצים. טוב, אנחנו עם אמסטרדם. נימה רצינית. יום חמישי, לילה, כל אחד שאוהב כדורגל בטוח היה במשחק בחו"ל. תמיד זה עובר בראש, שאתה חוזר למלון ואתה הולך ואתה פתאום רואה מולך בן אדם שלא בא לך טוב, אבל... זה בדרך כלל עובר בשלום, ופה אוהדי אה, מכבי תל אביב, תשמע, אה, לא יודע אפילו מאיפה להתחיל, זה פחד מוות, פחד מוות ממה שאני ראיתי ומהתוצאות, כנראה שההתארגנות הזו של אנשי אה, אה, חמאס, אה, דאעש או כל מה שתרצו, או בעיקר מוסלמים שחיים בהולנד ו... פרו-פלסטינאים, כל מה שהם רצו זה בעיקר להפחיד, להשפיל יהודים וישראלים. אני לא חושב שזה היה מעבר לזה, כי באמת התוצאות הן תוצאות... במזל. נכון, אבל התוצאות הן תוצאות... במזל, ראית את הדריסה הזאת בסרטונים שאנחנו ראינו, זה היה יכול להיגמר במוות, לא היה חסר שמישהו ימות מהדבר הזה. ואיך אתה ראית את זה? ב... בלילה הזה. מזעזע, אני קמתי בבוקר, אתה יודע, לטלפונים של אנשים, כולל אותך. לא, אני, רגע, יש פה עניין, יש פה עניין, תקשיבו, חברים, כל מי שמחפש את חיים, מתקשר אליי. עכשיו תקשיבו, אני רוצה רגע לפרסם את המספר של דוד אחיו, של אלי אחיו, של שגית, של הבת, של כל הילדים. למה נתקשר אליי? החבר'ה מהצבא של רועי התקשרו. וחיפשו, חיפשו אותו, מה אני קשור? תמשיך. <תמשיך> אמיתי, זה ככה התחיל כן, הבוקר. כן, היא התקשרה אליהם, uh, טוב, אסור, זה... כן, זה לא חשוב, זה אבל... זה מסווג. לא חשוב מה, אבל התעוררתי בבוקר <laughs> לטלפונים של שכנר, <laughs> של אנשים, <laughs> לשאול <laughs> אם <laughs> הכל בסדר עם רוי. אני לא, לא מצליח להבין מה, מה העניין, מה זאת אומרת, מה, אם הכל בסדר עם רוי או לא? ואז... <קי> יש כאלה שחשבו שהוא שם גם. כן, <קי> ברור, <קי> לא, אבל אז פתאום <קי> אני... כי לא מצאו אותו, כי הוא עולן על הטלפון. כן. ואז צפיתי בסרטונים, בזוועות האלה שאנחנו, שכולנו היינו עדים להן, ופתאום החשש הזה שאולי שניים בכלל מנותקי קשר, וזה היה כאילו שוב פעם, אתה קם לאיזה בוקר מטורף. שמזכיר את השבעה באוקטובר, כמובן לא כן. באותחות שלו, אבל בתחושה כן. של חוסר אונים, כן. של ישראלים ויהודים שנמצאים, מול המון זועם. מלא שנאה. והתחלתי להתקשר לכאלה שאני יודע שנמצאים שם, ילדים של חברים וזה, לדעת אם הכל בסדר. ולשמחתי, ו... אלה שדיברתי איתם, אתה יודע, אמרו, כן, הגענו למלון, התחבאנו, ברחנו, וזה, זה, זה היה משהו מתוכנן, הזוועות האלה. ואני מניח שהם, גם אצלנו, בצד שלנו, ידעו שיכול להיות דבר כזה. גם התריעו בפני המשטרה. לא, התארג, ו... לא התארגנו לזה. לא סורית. התארגנו לזה, לא חשבו שזה יהיה בעוצמות כאלה, כי זה לא דבר שהוא ספונטני שמחכים לך בכל מיני סמטאות, אלא, נכון. אלא משהו מתוכנן. זה, זה היה כאב לב. כאב לב לא. לראות את זה בבוקר. השאלה, כשאתה מדבר על, אה, על היכולות של משטרה בלב אה, עיר... כל כך סואנת, עם אצטדיון גדול, ומשטרה כל כך חלשה. שכנר, אני גם אומר לך שחצי מהמשטרה שלהם... הם החברים של הפורים. בדיוק, הם חברים של הפורים, והם נמצאים שם, והם היו שם, והם לא עשו שום דבר, אף אחד, זה היה דבר שהוא מתוכנן. מדובר בבית, בתוך הקבוצות של וואטסאפ וזה, הכל היה מתוכנן כדי לעשות את הדבר הזה, התכוננו לזה לפני. זה, אלה ה-24 שעות שכאילו אני בשוק ממה שהיה, ויום לאחר מכן, משהו ממלא אותי בגאווה. מה? אחד, התגובות של כל הקבוצות בארץ, ביתר ירושלים, מכבי חיפה, כל הקבוצות בארץ על התמיכה. באוהדים של מכבי תל אביב. פתאום ראית את אותה אחדות שהייתה בשמיני לאוקטובר, חוזרת שוב פעם. בוא, אני לא תמים. אני יודע שזה דבר שלא יישאר, כי בין האוהדים לא... בכדורגל, אבל... אבל זה מאוד מאוד אבל... טבעי, ו... זה... ו... זה... אתה יודע, זה חמור מאוד טוב. אם זה לא היה ככה. <laughs> זה... מה ציפית ש... <laughs> היית במכבי חיפה יגיד יופי, הרביצו לצהובים? <laughs> באמת. לא, אני לא ציפיתי לזה, אבל גם לא ציפיתי מצד שני, את אותם אוהדים ש... כאב להם הלב, זה שהם זה, כולנו אחים ופתאום. עכשיו, גם אל תגיד לי שציפית שסכנין ואבו יונס יגנו את הדבר הזה ויתמכו באוהדי מכבי תל אביב, שזה היה בשבילי דבר יוצא מן הכלל. באמת יוצא מן הכלל. זה ריגש אותי מאוד מאוד שראיתי את התגובה של סכנין. על הגינוי הזה ועל, כן, ועל זה, הצליחה באוהדי מכבי תל אביב. זה אליי. לא מובן מאליו. עכשיו, מלא. יש פעמים שאנחנו יושבים כאן ואנחנו תמיד מתלוננים ו ובאים בביקורת כן. על איך הדברים מתנהלים ולמה לא וזה, אז כשיש זמן להגיד מילה טובה על הדברים האלה, צריך להגיד את זה. בנוסף, ההתארגנות המהירה. ההתארגנות המהירה של מיקי זוהר, אמיר אוחנה, חברות עטופה. זה אני לא מסכים אה, איתך. למה? אה, אה, אני שואל, אוקיי, מיקי זוהר נוסע. לא. למה, אה, למה, אה, למה, למה אמיר אוחנה אה, היה צריך להיות פה? אבל פשוט. אל תסתכל על הנסיעה, אני מסתכל על זה, מה, מה, הוא, מה הוא קשור לזה? כי תשמע, לשם? אחרי השביעי באוקטובר, כן? ועם העניין של הדרום ועם העניין של הצפון, אנחנו תמיד באים בביקורת. למה זה לא קורה מהר? למה אנשים מהדרום צריכים לגור במלונות? למה לא מטפלים? למה לא נותנים להם את הכסף שמגיע להם? למה לא עוזרים להם בטיפול? אותו הדבר בצפון. למה הם שנה בחוץ? למה לא מתחילים זה? למה לא דואגים להם? תמיד יש את אלה שמתלוננים, לא קיבלנו כסף, כן עזרו לנו. את זה. הכל מתנהל כל כך באיטיות. אתה צריך לפנות לביטוח לאומי ואתה צריך לב... לעבוד לא. בדבר הזה. אנשי המילואים... רגע. אנשי המילואים... ש, שלא מקבלים את הזכויות שלהם, ש, שנמצאים 200 ומשהו ימים, עכשיו עברנו לפוליטיקה וזה סתם מעצבן אותי. לא, אני, לא, לא פוליטיקה, אני, לא, אבל אני לא חושב... כי ש... אני חושב שיש ביקורת גדולה בצדק על ההתנהלות שלנו שהיא כל כך איטית, והיא לא מטפלת במקומות לא, הנכונים. לא, אבל תעצור את זה. שוב, אתה הזכרת את אמיר אוחנה. מיקי זוהר, שר הספורט, היה צריך לעלות על מטוס ולנסוע. אתה יודע, גדעון סער ואמיר אוחנה, מה הם השפיעו על זה? ש... במה הם השפיעו שהם נסעו? תראה, קודם כל הולכים לשם. זה שמגיעים, עזוב, אתה, אנחנו רואים את זה כאילו אמיר אוחנה וגדעון סער. זה, זה שההולנדים רואים שני חברי כנסת שמגיעים... אבל הגיע למ... שר אחד. למ... למק... <שמע> בשר אחד למקום הזה? הדברים מתנהלו. מעולה, מתנא... הדברים למה מתנא... צריכים אני... שלושה? עכשיו תקשיב, אני, אתה באת עכשיו להעביר ביקורת על אם זה שני שרים או שר אחד או שלושה. זה היה נראה שכנר, לא, לא טוב. שכנר, אני מדבר על זה שיותר מאלפיים איש שהיו שם, הביאו אותם בעשרה מטוסים במהירות האפשרית, ב-24 שעות, כן? שמעתי את התגובה של צביקה כהן, ממלא מקום ביטוח לאומי. כן? שמיד אמר, זה, כל מי שמגיע ונפצע וזה, יהיה טיפ... אני, לדעתי, האירוע הזה, כך בסדר, צריכים לנהל אירוע. בסדר, ניהלו את זה בסדר. ניהלו את זה ואלל, יפה מאוד. ואל על וארקיע עשו כל מה שהם יכולות. כן. וגם משרד התחבורה בהקשר הזה, נכון, הצייד שלו הפעם. נכון. נכון. צריך להגיד, אז, אבל, אז... אבל, אבל אני אומר... למה, למה לטוס לשם ולנסות לתפוס את המצלמה? אני לא אהבתי אה, את זה. למה, לטוס, למה לנסות לטוס לשם? הנה, אני איתך. בסדר, לא חשוב. אני באמת? מדבר עכשיו בכללית על האירוע. כך צריך לנהל אירוע גם בדרום וגם בצפון וגם עם החטופים וגם... אלה הדברים... זה... זה אני אגיד לך את האמת, אתה יודע, זה, אני ראיתי את ה-24 שעות האלה, את כל ה... התקפה הזאת שלנו כדי לטפל באירוע הזה בצורה הכי מהירה שיכולה להיות, ווואלה חימם להתעלף, פתאום חברת התעופה, אוקיי. כולה, מגיע בוא להם. בוא ניקח את זה הלאה. הלאה. שבועיים, שבועיים הבאים המהלל מזהיר, לא רק משחק הנבחרת הקרוב מול צרפת, אלא בכלל לא אומר, מי שמתכנן לטוס ללונדון למשחק פרמייר ליגו. אבי, ואיזה עוד מדינות? בריסל, לונדון. בריסל, אמסטרדה. כן, ערים מרכזיות, זה כן, זה אבל... כן, גם ספרד יכול להיות. אבל <ע> <ע> אני אומר... Uh, אתה מבין פתאום למה? אמ... כן, כי יש התארגנות. ברור. מחכים לנו. ברור, כי הטיפול אחר. עכשיו, עכשיו הטיפול באנשים האלה באמסטרדם, במחבלים האלה באמסטרדם, הוא דבר שהוא מאוד מאוד חשוב עבור כל אוהדי הכדורגל בישראל ועבור היהודים איך בעולם. איך אפשר לטפל בדבר כזה? צריך... ובצורה מיידית. צר... מיידית, קודם כל צריך לשאול... מה ההשפעה לש... של... מה, מה ההתאחדות יכולה... כדורגל כבר לא, יכולה לא, לעשות? לא, לא, אני לא מדבר על ההתאחדות. זה עניין ביטחוני לגמרי. ברור, אני לא מדבר על, של, על ההתאחדות לכדורגל, אני מדבר על המדינה שלנו. צריך לדאוג שתהיה את הענישה המקסימלית שאפשר בדבר הזה, ללחוץ את הולנד לעשות את זה, כדי... שלא יקרו מקרים כאלה במדינות אחרות. כי מה שהולך להיות עכשיו במשחק של נבחרת צרפת, אני בטוח במיליון אחוז שיש התארגנות של מוסלמים, מחבלים נוספים בצרפת, שמחכים לעשות בדיוק אותו הדבר לאוהדי ישראל ש... שיגיעו לשם. זה הפרו-פלסטינים כמובן. כ... כמו כן. גם בבריסל וגם במקומות האלה בכל זה. עכשיו ממש צריך להיזהר, כי זה מה ש... הם ינסו לעשות ולהראות את זה ברשתות החברתיות, וזה דבר שהוא מסוכן, ואני מסכים עם ההוראה הזאת שזה מסוכן מאוד להגיע. הזקנים האירופאים. כן. אה, באמת, האירופאים אה, עשו את הטעות לפני הרבה מאוד שנים, ועכשיו הם מבינים, אה, מבינים אותה, ואנחנו לא, לא נמשיך על פוליטיקה. בעתיד הם הבינו הרבה יותר. הם, הם, הם עוד לא. הם עוד לא. בעתיד הם, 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 הם הבינו הרבה יותר. הם יתחילו להבין. אה, מכבי תל אביב חוזרת אה, לנצח. עושה את זה, אפשר לומר, בקלות. כן. בקלות. קורה. קורה גם בקלות, זה אפשר. כן, המשחק של מכבי תל אביב אתמול היה טוב. היו כמובן כמה דקות מדי פעם של, של סכנין. אבל צריך להגיד כל הכבוד ללזיטיץ'. לזיטיץ' הגיע למשחק הזה, ולדעתי אימם את סכנין. ב, ב... מערך שהוא הכין, בזה שהוא שם את פטאצ'י במרכז המגרש, כן? ואביב, דיברתי על זה ב... אה, כן, קיבלתי כן? איזה... קיבלתי איזה וואטסאפ המון הודעות. ואביבו צדק. כן, אתה מכיר הרי את ה... את הסלוגן, את הסלוגן <laughs> של זה. <laughs> <laughs> כן. דיברתי על זה, אני... אתה יודע, שלא יגבה לבבי, אני לא רוצה להוסיף, כן? כן? כבר אביב בטח ימצא את ה... את מה שאמרתי, אבל מה שכן, דראפיץ', שהוא לטעמי אחד המאמנים היציבים ביותר שיש בשנים האחרונות, גם בנתניה, גם בסכנין, יודע לעשות את העבודה מצוין, כן, יודע לעשות את העבודה מצוין, מגיע מחמאות לסכנין על המשחק שלהם מול בית"ר ירושלים, שניצחו, זאת אומרת, דראפיץ' עושה עבודה טובה בסכנין. יחסית, אתה יודע, נכון. ל, ל, לקבוצה שהתקציב שלה הוא לא, הוא לא גדול. ולדעתי הוא, הוא לא היה מוכן למה שעשה לזטיץ' הוא לא היה מוכן, כי הם השתלטו פשוט על מרכז לפטאצ השדה. לפטאצ'י? גם פטאצ'י, גם ון אוברהיים, שנכנס ל, למרכז השדה וחזר שוב פעם לשחק אחרי חודש ומשהו שהוא... זה. אותו הדבר יחזקאל, שפתאום שיחק על הקו בצד שמאל, ושיחקו שלושה בלמים בקו אחד, גם למקין. וגם רע שלמה וגם טוויץ'. זאת אומרת, לצדות איץ' הבין שמה שהיה עד עכשיו לא יכול לעבוד, או שהוא צריך לשנות, להפתיע. לפ... כן. הדברים, כשהם לא הולכים, אתה חייב למצוא את הדרך איך לגרום לשנות את המערך הזה כדי לתת לשחקנים טיפה לצאת מהמקום הזה שהם סגורים בו ולא מצליחים לזה. שם את פרץ בספסל ושם את, את, את פטאצ'י. מתחת לחלוץ, שחקן שהוא עם טריבל יוצא מן הכלל, כשהוא היה בצד הימני. בוא, גם אל תשכח שזו הפעם השנייה שפטאצ'י פותח בהרכב, אם אני לא טועה, כן? ומשחק לאורך כל המשחק. עד המשחק הזה הוא בדרך כלל זבה גדולה, צריך לזכור. את, תראה, גם לא נתנו לו את המספר דקות שהוא היה צריך לשחק. זה לאט-לאט הייתה התקדמות, הם הכינו אותו לקראת הדבר הזה. אני מאמין שהוא ישחק עכשיו. דברים יכולים לצאת גם כן בעתיד, לא לעבוד כמו שצריך. אבל כשאתה מנסה למצוא את הדרך הנכונה כדי לשנות את המערך ולתת לשחקנים לבוא לידי ביטוי, הדברים קורים, כמו שאתה רואה, טוב. דראפיץ' לדעתי לא, לא ציפה למה שהיה במשחק הזה, וזה מה שניצח בעצם את המשחק. כי כל פעם שהיה פטאצ'י ואושר דוידה על הקו, כן? כן? הם היו הכי מסוכנים שיכולים להיות. הסכנה הכי גדולה הגיעה בדיוק מה... מהקו הזה, גם פטאצ'י וגם אושר דוידה. אוקיי, עכשיו, באמת, מכבי תל אביב, אין ממש סיפור, זה היה ניצחון קל בלי הרבה סיפורים. אף אחד לא ציפה לזה, בוא, גם אני חשבתי שמכבי תל אביב... שיהיה קשה, בטח. כן, סכנין יודעת לעשות חיים קשה ממכבי תל אביב תמיד. הם היו... גם בעונה שעברה, בדוחה, הצהובים הסתפכו. אבל, אני עדיין, שוב, אני לא יכול בלי לקחת את הסיפור הזה של רן זהבי, שאתה מרגיש שלאזי טיץ'. הוא מיותר מבחינתו, הוא ממש מיותר מבחינתו, והשאלה לקראת חודש ינואר, מה זהבי צריך לעשות? האם, גם אם ייקח אליפות, זה כבר תהיה אליפות שלפחות כרגע הוא, הוא נשרח שם uh, בתוך הסגל, השאלה האם הוא צריך לחפש לעצמו אלטרנטיבה, או להגיד, אוקיי, אני פורש בסוף העונה, לא הולך לעוד מועדון, לא ייקשר שמי בעוד מועדון. או שהוא מאמין בעצמו ואומר, בקבוצה אחרת אני אוכל להפקיע עוד 10-12 גולים ולהמשיך עוד עונה. זה, זה, זו דילמה. תראה, אני לא יודע מה ערן זהבי חושב שהוא רוצה לעשות אה, בינואר. אני... אני יודע מתי היית עושה. I... אתה I... היית פורה שנה שעברה כבר. כן. אבל... בדיוק. בסדר. בדיוק. אבל, אבל אתה זה יודע, לא קרה. אבל לא קרה. כי הוא קרה. סיים עם 20 גולים. אבל זה בסדר, זה לא קרה. שתי עונות עם 20 גולים, אז אתה, אתה אומר, אני רוצה עוד אחת נכון, כזאת. נכון. אבל לדעתי יש שני מצבים. אחד מהם... בגלל שבשנה שעברה גם אמרו לו בדיוק את אותו הדבר ערן זהבי, והוא הצליח להפקיע את אותה כמות שערים של 35 בכל המסגרות, כן? אז הוא אמר, גם השנה הזאת יגידו לי בדיוק אותו הדבר, ואני אצליח... לגיטימי. ל... כן, דבר שהוא לגיטימי. במספר הדקות שערן זהבי משחק, אני לא, לא בטוח שצריך לספור לו בכלל את כמות השערים. אבל, ערן זהבי מבין שיש גם... את קו הסיום שצריך לסיים. הוא נמצא במכבי תל אביב. מכבי תל אביב, מועדון גדול וענק. הוא סמל במכבי תל אביב. ערן זהבי צריך להסתכל גם על העתיד שלו. והעתיד שלו במכבי תל אביב, להיות מאמן, להיות מנג'ר, להיות בתוך המערכת הזאת כדי להמשיך, כי זה מה שבדרך כלל שחקני כדורגל... רוצים לעשות אחרי הכדורגל, אותי תוציא מהזה, זה, <laughs> אבל, <laughs> אבל <laughs> כעיקרון, זה, זה מה שהם רוצים לעשות, ולדעתי ערן זהבי צריך לקבל את השנה הזאת כשנה כזו, שזה מה שהוא בדיוק הוא צריך לעשות, ייכנס את המספר דקות, ישחק, יפקיע, יישאר. הוא צריך להסתכל על הקדימה, לא רק על העונה הזאת. קדימה זה לא אומר... בגיל, אם לא. הוא היה בגיל שעוד, הוא יכול לשחק עוד... ארבע, חמש שנים, הייתי יכול להבין את זה, הייתי אומר, ערן, אתה בן שלושים ואחת, יש לך עוד ארבע, חמש שנים לשחק, קח את הרגליים, לך לבית"ר ירושלים, לך לקבוצה אחרת, תשחק, תעשה גולים, תמשיך לזה. גם הוא מבין שזה... זה מאבק מאוד קשה, אתה עומד מה... מול המראה, מול קשה. האגו שלך, אה, והשאלה... קשה, ערן זהבי לפני שלושה חודשים היה עם 35 וחמישה שערים, נכון, כן? נכון. בסיום I... העונה. זה רפאל לא רפאל. פתאום השתנה. לא, הוא רואה את רפאלוב. רפאלוב במכבי חיפה דומיננטי, שחקן חשוב, והוא פתאום ממול, רפאלוב מבוגר מערן, נכון? כן. חצי שנה לדעתי, לא, כמה חודשים. כן, אבל התפקידים הם שונים, להיות חלוץ בגיל הזה ולהיות קשר. כן, עם קשר, המיירות, זה, נכון. זה... זה, זה, זה קצת... אבל, אבל אני אומר זה מאוד קשה, זאת אומרת, אני לא אופתע אם בינואר הוא יחליט בכל זאת ללכת למקום אחר. אני לא הייתי מציע לו. אחר. אני, זה מה שאתה מציע, אבל זה יכול לקרות. כן, יכול. אה, אוקיי, דיברנו על רפאלוב. ומכבי חיפה מאכזבת, אתה יודע... מאכזבת? מאכזבת עכשיו, ה-0-0 הזה. אני אומר, יש פה איזשהו חוסר יציבות. עכשיו, שוב, אתה יכול להגיד לי, הליגה שלנו היא ליגה קשה, ולא כל משחק הוא בטוח. בית"ר ירושלים התקשתה מאוד, לא הצליחה להפקיע עד הדקה ה-94, מכבי חיפה לא מצליחה להפקיע מול הפועל ירושלים, אז זה חולשת הגדולות או התקרבות הקטנות? אתה מבין שהכדורגל מתנהל בדיוק כמו שהחיים שלנו מתנהלים. החוסר ודאות הזה, התסכול, אי יציבות, אי שבוע אחד ככה, שבוע אחד ככה, זה בדיוק אותו הדבר גם הכדורגל מתנהל בצורה הזו. בתקופה הזאת, כל מה שצריך לאסוף זה נקודות. לא יותר מזה. המשחק היפה, לא, לא ממש צריך אותו בתקופה הזאת. מתי צריך אותו? בוודאי שצריך אותו. לא, אני אומר, משחק... באיזה שלב הוא יגיע. לא, כי משחק טוב, באיזשהו שלב הוא יגיע? מתי הוא יגיע? כשתיגמר המלחמה, כשיהיה לך 30 אלף צופים בבלומפילד, ויהיה לך בסמי עופר 30 אלף, אז אנחנו נתחיל לראות את המשחק כדורגל כמו שצריך, ואתה צריך להראות כדורגל יפה. היום, כשאתה מגיע לטדי בשעה שלוש בצהריים ביום שישי, אתה צריך לקחת את שלוש הנקודות ולנצח אחת אפס במשחק הכי מגעיל שיכול להיות. ומכבי תל אביב, אתמול לצחנין, גם אם זה היה אחת אפס, עדיין עם שלוש נקודות, זה לא היה משנה. כן. כי הקבוצות הקטנות, כן, גם כן נלחמות. على, على, על להישאר בליגה ול... ו... כי בסך הכל, איפה משחקים? בטדי ובבאר שבע. אלה שתי המקומות ש... נכון. שהקהל מגיע לשם. כל השאר זה משחקים ללא קהל, שאתה שומע, אתה מאמן, שמעת אתמול את כל ההוראות של כולם. זה... זה... <laughs> זה ממש הזוי, אתה יודע, ואתה מחכה שאולי <laughs> תהיה איזה... איזה אזעקה. עוד כשמכבי תל אביב הייתה לה אזעקה בחיפה, כשהם יצאו לכיוון ה... לכן אני אומר, כרגע זה הנקודות. אבל גם צריך להגיד מילה טובה. לאריה זיו, לשי אהרון, על הפועל ירושלים, שכל שנה, כן? כל שנה עם התקציב הנמוך, נכון, עם שחקנים צעירים, ו... שחקנים צעירים, ללגיטימית. יקשו על מכבי חיפה, ולא יהיה חסר גם שהם ינצחו את המשחק הזה. זו עבודה נהדרת בהפועל ירושלים. ולעומת זאת, כשאתה רואה פתאום את הפועל חיפה משחקת מול זה בדרבי, ולא מצליחה לשחק מול ה... מול הקבוצות הגדולות. כשעוד רוני לוי, עם העבודה הטובה שהוא עושה, אז אולי ישחררו את מלמד, ואולי... אבל אני רביעי, היה יכול לא לנצח את בית"ר, היה חסר אתה אתה הרבה. יודע, זה משהו הזוי, אני לא יודע, לא יודע מה קורה פה, אתה יודע. מה הזוי? הסיפור הזה של הפועל חיפה. יואב כץ לא רוצה לשחרר כסף. לא הוא רוצה. הוא מצליח גם בלי להוציא כסף. הבנתי שגם היה איזה עניין עם אלון. אלון? מלון. אה, מלון? הם לא ישנו במלון לפני המשחק. באמת? הם הגיעו ברכבים פרטיים. לא. מה לא? אוטובוס. סליחה, סליחה. לא נתן להם לישון, חלק הגיעו ברכבים פרטיים וחלק באוטובוס. הזוי. אבל מי, ש... מי שגר קרוב, נסע לבד, למגרש. וואו. או לנקודת האיסוף, אני לא... יכול להיות שאני לא מדייק פה. <laughs> אבל, לא לתת להם מלון בירושלים לפני המשחק? אז אתה מבין שהכדורגל שה... מתנהל. אז לאן זה יגיע? הכדורגל מתנהל באותו חסר ודאות ואי יציבות. סכנין מנצחת את ביתר ירושלים. ביתר ירושלים מנצחת את מכבי תל אביב, מכבי תל אביב מנצחת את סכנין, חיפה בירושלים תיקו. לא, זה טוב. השאלה היא שוב, אנחנו שוב חוזרים, כשאני עוצר אותך על מכבי חיפה, שוב חוזרים לעניין הזה. שזו לא קבוצה חזקה כמו שהייתה לפני שנתיים אצל בכר, אפילו לא כמו אצל דגו בשנה שעברה, היא תלויה מאוד בשני שחקנים, ביכול, ביכולת הכיבוש של החלוץ שלה, וביכולת המשחק של ה-Second Striker שלה, של דיה סבא. פתאום הכל זה שחקן שלפני חצי שנה היה מוקצה, אתה מבין? אז, אז, אז מה... אז השאלה אם ככה אפשר לקחת אליפות. לא, אין, אין, אין שום ספק שמכבי חיפה... לא יכולה לזכות באלופת בצורה הזו, כי עוד פעם, כשדין דוד לא מצליח להפקיע במשחק מול הפועל ירושלים, אתה צריך את החלוץ הנוסף. הוא גם נוסף, לא הגיע למצבים. לא, כן, לא, לא ייצרו עבורו עבור את המצבים, אבל אתה צריך את השחקן הנוסף שאתה יכול להכניס, שאתה יודע שהוא החלוץ שיכול פתאום, אתה יכול להיכנס עם דין דוד ועוד חלוץ כדי לנסות ו, ו, ולהפקיע. לתורג'מן שעושה את העבודה ויש לו מספרים, יוצאים מן הכלל השנה הזאת, אתה יודע... <שיבה> יש גם את מדמון שעדיין יכול להיכנס, זאת אומרת, יש את השחקן, למכבי חיפה אין את השחקן הזה. לביתר ירושלים אין את השחקן הזה, כי יש את מרון ג'ורג' מעבר לזה חלוץ נוסף חסר לה. זה, זו, זו... זו okay. בעיה, <שיבה> ובינואר אני מניח שגם מכבי חיפה וגם ביתר ירושלים יביאו שחקן. מצד <שיבה> שני, אני מרגיש, אתה יודע, בשבוע שעבר הרגשתי שפתאום מכבי חיפה יותר בשלה. ואז הגיע התיקו הזה, ומכבי תל אביב מנצחת בקלות. אתה מרגיש... שאין לך היום את הקבוצה, ולפני שלושה שבועות אמרת לי מכבי תל אביב, ואז התחילה שרשרת הפסדים, אין לך היום את הקבוצה בליגה, שאתה אומר, אוקיי, זו הפייבוריטית. כן. בדיוק. זה טוב. ו... תראה. זה, זה טוב שיש כזה... לכן אמרתי, החוסר ודאות הזה, והאי יציבות, הם בתקופה של המלחמה הזאת, כן? זה משהו שצריך לקחת את הנקודות, לא חשוב איך. כי כשנסיים בעזרת השם את המלחמה, ויתחילו להגיע קהל למגרשים, אז אתה תצטרך לראות, אז אתה תראה מי הקבוצה שבאמת תרוץ לאליפות. בוא, אני יכול להבטיח לך שארבעת הקבוצות לא יגיעו לסוף העונה. יחד. יחד. אפשר לרשום את זה? רגע, אני רוצה רגע לרשום שנייה את ה... לחתום, תחתום לי פה בבקשה. בינתיים על באר שבע. שמת את זה בכספת, את אביב, אתה רואה? אתה... ה... בבאר שבע כן. הוא אומר שיסיימו מעל ביתר, נכון? מה? אה? כל מה שאמרת בינתיים קרה. כן, בינתיים. אני מקשיבה. רגע, אבל הוא... עכשיו תחתום לי, בבקשה, כן. שארבעת הקבוצות לא יסיימו יחד, בהפרש של... זאת אומרת, אני אומר שבין הראשונה לרביעית וסוף העונה יהיו עשר נקודות. איך? עשר נקודות בין הראשונה לרביעית. בין הראשונה לרביעית? כן. שזה זה צמוד. זה מה שאתה אומר? זה צמוד. Uh, כמה uh, מחזורים uh, לסיום? לא, אני אומר, סוף העונה, התמונה, תהיה הראשונה והרביעית, עשר נקודות ביניהן. זה צמוד. זה לא צמוד. זה לא צמוד? לא. מתי היה לך פעם אחרונה? מקומות אחת, ארבע, עשר נקודות? למה? כמה, כמה נקודות אה, היו בין מקום <אף> ראשון למקום שני? לפני שלושה ניצחונות בין המקום הראשון לרביעי בסוף עונה, זה צמוד. צמוד? <אף> אני חושב. כן. בסוף העונה? זה לא צמוד? לא יודע, לא יודע. אבל אני אומר ששתי קבוצות, אני לא שתי יודע קבוצות שתי קבוצות ימשיכו קדימה? שתי קבוצות ימשיכו קדימה. ברגע ש... מי? אם יחזור... אני לא יודע להגיד לך, הלוואי והייתי יכול להגיד לך. אני לא נביא. אבל אתה אבל... אומר שלא יהיה את הדבוקה הזו. לא, ל... לא, לא, לא תהיה את הדבוקה הזאת. ברגע שיתחילו לחזור הקהל למגרשים, כן. הקהל למגרשים של מכבי ושל מכבי חיפה, אנחנו נראה את מכבי חיפה. ואת מכבי תל אביב, או את בית"ר ירושלים ואת מכבי חיפה, או שתי קבוצות. אתה לא מסכים עם באר שבע. שירות זאת אומרת, גם באר שבע. באר שבע עד עכשיו הכי יציבה. שישה גם... ניצחונות בשבעה משחקים. כן, גם באר שבע. מה בו. יש בהם חוץ מיעילות? תראה, בסוף קבוצה בשנה יש לה משבר אחד או שתיים, דיברנו על זה, כן? שני משברים. אחד בסיבוב הראשון ואחד בסיבוב השני. שאלה כמה מהר אתה יוצא מהמשבר הזה. וכשיגיעו לנקודות, לנקודה שיש משבר בקבוצה, יש את מכבי תל אביב ויש את מכבי חיפה, שהן בנויות הרבה יותר טוב כדי לצאת מהמשבר הזה. כן? אני לא בטוח שיהיה משבר לביתר ירושלים ויהיה משבר להפועל באר שבע, הם יצליחו לצאת מזה. אוקיי, okay. okay. זאת זאת כבר אמירה של... כן, okay, uh... זו, זו אמירה של מי, מי מוכן. זה... עכשיו, עוד פעם. אבל, באר שבע בינתיים מנצחת את כל המשחקים שהיא צריכה לנצח. מזכירים שאלונה נגזלה בכמה נקודות, והיא צודקת, היא צריכה לערער עד בגץ כדי להביא את הנקודות. ואם באר שבע יהיו חסרים לה, יהיו חסרות לה, שתיים, שלוש נקודות לאליפות, אנחנו נחזור ליום הזה מול סכנין. ונשאל האם על זה... מה אתה עושה פרצוף? כי... האם על בוא. זה מוכרעת אליפות, אבל זה, זה הרבה אם. שכנר, זהו, עכשיו הם לא יכולים לתרץ הנקודות לא הנקודות, לא, כי הם עכשיו נמצאים עכשיו הם בסך הכל... הם שם. הכ... הם שם. האם הפועל באר שבע של היום, זאת אומרת, כשאתה מסתכל על זה, הגנה יציבה, ניצחונות קטנים, אבל ניצחונות. עם חלוץ ובלם בינואר, חתמתי לך על ההסכם הזה. חתמת לי על ההסכם okay. הזה. בוא נעבור לדבר על בית"ר ירושלים. שמבחינת הכדורגל הישראלי, זה מאוד מרענן שהם שם. והם הוכיחו גם אופי. זאת אומרת, זה ניצחון של אופי. א', שוער... ומזל. של... ומזל. אופי ומזל. קודם כל, כן. ושוער. כשיש לך אופי, אז מגיע גם המזל. גם מלמד היה יכול לנצח את המשחק הזה בדקה חמישים פלוס, אה, וסילבה הצילה לביתר, ואז מגיעה דקה תשעים וארבע. קבוצה שמאמינה שיכולה להפקיע בדקות האחרונות, תן לי רגע את ההבדל בין ניצחון של 4-0 לניצחון של 1-0 דקה תשעים וארבע, שיורדים מהמגרש. וואו. זה בתחושה. בתחושה, התחושה היא להיט. היא, היא איפה הר... יותר? ב-1-0. ב-1-0. בטח. זה גם, זה גם נותן את הביטחון לשחקנים. אבל אתה יודע, כמו שהמזל איתך, גם הוא יכול להיות אה, ברגעים מסוימים אה, לא איתך. מכבי תל אביב, ה-4-0 האחרון שהיא ניצחה, אם אני לא טועה, זה את הפועל חיפה בשנה שעברה. בפלייאוף, כן? זאת אומרת שכל המשחקים שהיו לה השנה... זה היו משחקים צמודים, לא של 4-0. כי היא לא קבוצה דורסנית, כי, כן. זה, כי כשאין את זהבי כגולר, אז אתה יודע. בסדר, אבל, אבל בסוף אתה צריך להסתכל על הדברים האלה. ביתר ירושלים, בלנצח 1-0 בדקה 90 זה, זה נחמד, זה מזל, זה אופי, וזה יכולת גבוהה מאוד של מאמן כמו ברק יצחקי. כי תראה, בסוף של המשחק הוא מוציא את ירדן שואה, את יונה, אם אני לא טועה, ועוד שחקן. הוא עשה שלושה חילופים של השחקנים המשמעותיים, המשמעותיים של... שלו. כשאתה משחק באומץ ואתה מנסה לעשות שינוי ו... ו... לקחת את הדברים לידיים, גם המזל מצטרף אליך, וגם האופי של, ה, של השחקנים שנמצאים על המגרש, זה נותן להם את התחושת ביטחון. הנה, הוציא את שואה את זה, הוא הכניס אותי, אני יכול לעשות את, ה, את הדבר הזה. אתמול, וואלה, הייתי עד לפעמים, אתה יודע, אתה רואה משהו שהוא, לא, שהוא יוצא דופן. אבוקסיס בדקה שלושים החליף שלושה שחקנים. זה גם, אתה יודע, זה יפה, למרות שהמשחק שלו, של נתניה היה גרוע, הוא, אבל... הוא לא הצליח. זו, זו אמירה גם כן לשחקנים שלו, כן? ש... שאני לא מחכה עד המחצית או לדקה 60 כדי לעשות חילופים, אתם מהדקה הראשונה תתחילו לשחק וזה בסדר, זה אפשר, יכול להעיר את השחקנים. מצד שני זה יכול להוריד להם את הביטחון, אבל צריך לדעת מה להגיד להם ב, בעניין הזה. ניסה לעשות חילוף וניסה לשחק התקפי, לא הצליח. עכשיו יש לו שלושה שבועות להתכונן, כן? אתה יודע, כשמאמן מגיע בשבוע-שבועיים, אתה לא יכול לשנות את שיטת המשחק, אתה יכול לשנות רק את האופי. לא, אתה יודע, הייתה לו הזדמנות כל כך גדולה לעשות פה שני ניצחונות רצופים. כן, על מכבי פתח תקווה, ששיחקה יוצא מן הכלל. כן, שוב, הוא גם הוציא את מכבי פתח תקווה מהמשבר. דן רומן היה אמור להיות היום מאמן מפוטר. כן. ויוסי אבוקסיס חוזר לנקודת ההתחלה. זאת אומרת, נתניה עכשיו בשלושה שבועות האלה מתבחבשת עם אותו משבר. זאת אומרת, חזר למשבר. אז רגע, אז, אז ביתר, אתה אומר רק אופי זה, ליכולת לא ראינו ממנה. זאת אומרת, היה בסדר. לא, תראה, אבל... זה בסדר, אבל... אבל מה זה יכולת לא... היה להם הזדמנויות, שיחקו, חייפה. כן, גם הפועל חיפה, הייתה להזד... בוא נאמר לה, הפועל חיפה הייתה את ההזדמנות הכי... בצדק, ומלמד, החמיצו, יכול להיות שהוא עובר לביתר, אז הוא לא רצה להפקיע. אתה אומר שאתה יודע שהוא עובר לביתר? לא, לא לא, לא, לא. זה סגור? לא. אני סתם... אבל אה... אה, יואב כץ, אם חלק זה תלוי בראש. ביואב כץ, הוא יעשה את זה. אני מאמין שביתר תביא חלוץ אה, מבחוץ, אולי זר. אה, טוב, אנחנו, אה, שוב, מחמאות לבני ריינה ששוב מנצחת, קבוצה צמרת, קבוצה לגיטימית. טוב, אז בסגל הזה של הנבחרת יש, אה, שוב, שם, שם חדש כמו, שם ישן חדש כמו דין דוד, אבל בעיקר מעניינות ישוע בנבחרת. דיה סבא כבר היה בנבחרת וכולי, ושיתוף הפעולה ביניהם, אני לא חושב שהם יכולים לשחק יחד. אבל מתוך השמות... ואוסקר וסולומון. אוסקר וסולומון זה ברור. לא, הם גם ב... האם דיה סבא או ירדן שואה יכולים להיות פקטור, כשיש לך גם אוסקר וגם מנור? מנור משחק על הקו. תראה, זה שני משחקים. אם זה היה משחק אחד, אני לא בטוח שהשחקנים האלה היו מוזמנים. אבל בשני משחקים אתה כן יכול לשתף חלק מהשחקנים במשחק הזה וחלק מה, מהשחקנים ב, במשחק השני. אבל אני חייב להסביר את ההבדל בין נבחרת או. לבין ליגה שלנו כאן בישראל. כן. הרבה, <חש> <מאוד, חש> הרבה מאוד אנשים, אתה יודע, טועים לפעמים. ואומרים, צריך לזמן את השחקן הזה, וצריך לזמן את השחקן הזה, למה הוא לא מוזמן, למה זה... בסופו של דבר, משחקי הנבחרת הם משחקים שונים ממשחקי הליגה. כשמכבי חיפה משחקת בליגה הישראלית, או מכבי תל אביב משחקת בליגה הישראלית, או בית"ר ירושלים משחקת בליגה הישראלית, היא שולטת בעיקר בפוזיישן, כמו שאמר אביב, כן? 70 אחוז... הנעת הכדור, הכדור נמצא אצל מכבי חיפה ונמצא אצל מכבי תל אביב ונמצא אצל בית"ר ירושלים כשהן משחקות נגד קבוצות אחרות כאן בישראל. השחקנים שלנו, כן, ירדן שואה, דיה סבא, דין דוד, כן, הם כל הזמן נמצאים בחלק ההתקפי עם הכדור, נכון, והם אלה שצריכים בסופו של דבר להפקיע את השערים מכמות מצבים, כן, הרבה יותר גדולה. בנבחרת, אין את זה. הכדור לא אצלך. הכדור לא אצלך. הקבוצה השנייה שולטת. כשהקבוצה השנייה שולטת, ויש לך שלושה-ארבעה שחקנים שיודעים לשחק עם הכדור. כי אוסקר גלוך, לא ראיתי אותו חוטף אה, 30 כדורים, ואת סולומון, לא ראיתי אותו חוטף גם כן אה, כדורים ונלחם, זאת אומרת, הוא עושה את העבודה שהוא okay. צריך לעשות, משתדל לעשות. אז לכן... לא כל שחקן שמשחק בליגה הישראלית והוא יוצא מן הכלל בחלק ההתקפים... אומר... אני לא מדבר ספציפית על שחקן כזה לא, או אחר. אני מדבר על מה הנבחרת צריכה להתמקד בסופו של דבר. היא צריכה להתמקד בזה שאנחנו נבחרת לא גדולה כמו הנבחרות האחרות. אנחנו לא נשתות במשחק, יהיו משחקים שכן, אם אנחנו נשחק מול... נבחרות שהן ברמה שלנו ופחות ופחות, אני יודע שאני צריך לשחק התקפי ואני צריך okay. את השחקנים שיודעים להניע את הכדור. אז במשך. מה שאתה אומר, okay. שדיה סבא וירדן שואה פחות מתאימים למשחק, למשחקים שמול צרפת ובלגיה. כי לפי הגישה שלך... אף שחקן אף, אף שחקן, אף שחקן מהנבחרת שלנו לא מתאים למשחקים האלה מול בלגיה אוקיי, וצרפת. אבל, אבל, אבל לא התכוונתי, לא התכוונתי... צריך ארבעה קשרים אחורים שיחצו כדורים ושני סילונים שירוצו קדימה, לא, נכון? לא לא, לא, לא ארבעה שחקנים, כן, אבל... לא, לא יכול... בסופו של דבר, אוסקר גלוך ומנור סולומון, כן, יצטרכו להיות בחוץ, או לא לשחק. כדי שירדן שואה ודיה נכון, סבא, נכון, גם וגם ודיה... וגם. אתה וגם. לא יכול את כולם ביחד. זה בסדר, זה נחמד שאנחנו מגיעים למשחקים מול צרפת ובלגיה ואנחנו לא מצפים לתוצאה ויש שחקנים שנותנים והם ביכולת טובה כאן בליגה הישראלית ומזמנים אותם לנבחרת, זה יפה לזמן את כל השחקנים הטובים שיש בנבחרת. רק אני אומר שיש תלונות או ביקורות על מאמן הנבחרת, שצריך להזמין את זה, וצריך להזמין את זה, וצריך להזמין את השחקן ההוא, כי הוא טוב בליגה. צריך לעשות הפרדה. לא כל שחקן ישראלי שהוא טוב בליגה, הוא מתאים לנבחרת, ותלוי לאיזה משחק. אז לכן אני שואל, אתה יודע, חלוץ כמו עודד מכנף, אחד הגדולים שהיו פה, לא הצליח בנבחרת. כשדיברתי איתו, זה הוא אמר, העדיף אותה תל אביבים, דוביץ' וייצר היה מאמן, וכולי, העדיף את מכבי הפועל. אבל בפועל הוא לא הצליח בנבחרת כשהוא היה הסקורר הכי גדול של שנות ה-70. אז... גם אלון מזרחי לא שיחק הרבה משחקים, רונן חרזי שיחק... נכון, כ אבל, אבל לקראת סוף שנות ה-90 הוא כן קיבל כן. את המקום, כן. אבל... נכון, זאת אומרת, רונן חרזי ש... שהגיע מליגה נמוכה, פתאום תפס את המקום. אבל אני שואל אותך על ההתאמה, שועה וסבא מתאימים לשחק בנבחרת? זאת אומרת, מבחינת ההתאמה האירופית שלהם. תראה, הם... שחקנים בדיוק אותו הדבר כמו אוסקר גלוך וסולומון וזה, יש להם את היכולות. אוסקר יש, ומנור יש... משחקים באירופה. נכון, הם משחקים באירופה, והם משחקים הרבה, כן? ודיא סבא לא היה בנבחרת, וירדן שועה בכלל לא היה בנבחרת. שועה הוא זה... קוסם עם הכדור, השאלה אם הוא מתאים למשחק מהיר וקצבי. תראה, מ... אם, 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 אם אני הייתי משחק עכשיו... לא מדבר על צרפת ועל בלגיה, והיינו משחקים מול נבחרת עכשיו, שאנחנו במוקדמות וזה. ירדן שואה, דיה סבא, זה שחקנים שיכולים להיכנס לשלושים דקות ולשנות את המשחק. אתה צריך את השחקנים האלה שיהיו או בהרכב או, או, או בספסל. אני את הנבחרת, בשבילי אוסקר גלוך הוא האיש שאמור לבנות סביבו את הנבחרת. יש את השחקנים שבעוד שנה, שנה וחצי אתה תצטרך. בסופו של דבר לתת להם לשחק, והם אלה שיהיו כן. לאורך שנים. צריך כמה שיותר משחקים לתת להם כדי שהם יכולים טוב, להיות בוא, הרבה יותר טובים. בואו נראה את שועה וזה, גם אם הפה לא משחק, אז אולי יש סיכוי. לא, לטעמי זה יפה. יש סיכוי. זה, זה יפה, זה, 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 כך, ש, כך זה צריך להיות. שחקנים טובים שמשחקים ונמצאים נכון, בקושי טוב, צריכים לקבל את הצ'אנס. אה, עוד שני נושאים חשובים. קודם כל, תיזכר... מה no. זה? <laughs> מה לעשות? נו? No. אתה פעם, זאת אומרת, שיחקת עם שחקן שלא מסר במהלך כל המשחק וזה עצבן אותך? שלא מסר? שלא מסר לך מספיק. תראה, בדרך כלל החלוצים הם אלה די, די אגואיסטים, כן, כי הם, כל מה שהם רואים זה את השער. וזה בסדר, למה בסופו של דבר בוחנים אותם על פי המספרים והפקעת השערים שלהם. אבל... לא, אה, אתה זוכר איזו סיטואציה ה כזו של... היו פעמים שכעסתי מאוד על מי, שחקנים מי? שלא... לא יודע, אני... עד כמה שאני זוכר... אווירון? האווירון, אם היה מגיע מול השער, הוא לא רואה אותך. <laughs> זה <laughs> הגיוני. זה... לא <laughs> רואה זה. אותך. באמת, אבל בגלל זה <laughs> הוא הגיע גם כן למספרים האלה, נכון. אתה יודע. זה... אבל <laughs> אין לך איזה סיפור על משהו... אה... ממש. <laughs> לא, לא. טוב, אני אה, פשוט לוקח אותך לשבת ברמת השרון במגרש, כי לא, לא מסרתי בשבת. לא קיבלתי מסרת? קיבלתי מלא כדורים. והייתה לך את ההזדמנות ל... לא, תראה, יש הבדל... המון מצבים. יש, יש הבדל בין אחד שמחמיץ הרבה, מה זה אומר מחמיץ הרבה? לא פגעת בסוף ברשת, נכון? כן? לבין אחד שהיה שחקן... עמד והוא לא מסר לו את הזה. למה אתה לא, מתכוון כשאתה... לא, שאתה... עשו תנועה, שחקנים לא עשו תנועה. אוקיי, היינו אז, קבוצה בלי תנועה, אבל בעטתי מכל מצב. לא, לא כמו מסר. כמו קובי בריין שזורק 80 זריקות עליו השלום. עכשיו, הרגשתי אחרי זה שגם לא שיחקתי קבוצתי. מצד שני, החמצתי המון. אה, בטח שמעת על זה. בוודאי. בוודאי. מיד אוקיי, על הבוקר. מה, מה אתה שמעת? מה... אני שמעתי שהייתה לך כמות של החמצות לא הגיונית. לא הגיינית, ל... נכון, נכון. כן, אני איך מצאתם... הנעליים. עם... הנעליים, לא יודע, הבאת משהו עם שרוחים כתומים, אבל... מישהו נתן ביד... לי את הנעליים שלו, כי באתי עם נעליים לא מתאימות. איך אפשר ו... ו... לשחק עם נעליים של מישהו אחר? אני לא, באמת, עכשיו רציני, אני אומר לך. זה, זה שזה כנראה הייתה שזה... את הנעליים עם שוח... שרוחים כתומים. אתה יודע שזו שזה... שזה... בעיה קשה מאוד. למה? כי, כי ה... יש אי-נוחות ל... לרגליים שלך כשאתה נכון. בנעל של מישהו אחר. זה התירוץ. זה התירוץ. זה התירוץ. כן. כמו שקיבלתי כדורים, וגם דוד עשה כמה... אבל הבנתי שפנדל בעטת. נכון, נכון. אוי, יפה, לפחות פרגנו. כן. פנדל של באמת מאוד... היה פנדל... ג'ון טר היה בועט ככה, אז... אבל נהנית במשחק. אפילו עם כל ההחמצות. כן, כן. האמת זה כיף. כן. כדורגל בשבת זה כיף. רציתי לשאול את הצופים שלנו משהו, בעניין הזה אנחנו נעשה אולי סקר שבוע הבא. סביב הכדורגל שכונות. כן. כי הרבה מאוד צופים משחקים... הרבה. אני יודע שהרבה. אנחנו נעשה סקר, אבל לסיום, אני רוצה רגע לחזור אל אוהדי ריאל מדריד שרואים אותנו. גם אלה שחיכו לי רגע, אלה שמשחקים, שלא יקחו מה... נעליים של מישהו אחר. אוקיי, עכשיו תמשיך. קודם כל, אגב, נכון. א', אל תיקחו נעליים של מישהו אחר, כי אתם לא תפקיעו שער. <אח> אבל אוהדי ריאל מדריד, שטענו שוויניסיוס הוא בעל השפעה רבה יותר מרודרי, ואיך... איך דיברנו על כך שרודרי זכה בשחקן השנה? תשמע, אתה לא מניח לזה. אני אה? לא מניח לזה, כי מאז שדיברנו, <laughs> סיטי הפסידה עוד פעמיים. וכשמדובר במאמן הטוב בהיסטוריה, כנראה, יסלח לי פרגוסון, המאמן הטוב בהיסטוריה, שזכה בכל דבר אפשרי, מפסיד ארבע פעמים ברציפות, אתה חייב למצוא את הסיבה. אבל אתה לא יכול <laughs> להגיד אך ורק בגלל רודרי. <אד>, אבל זה... כן, זה, זה נכון, שרודרי... נכון שרודרי חסר, אבל לדעתי... יש ירידת מתח, יש עייפות. החומר במנצ'סטר סיטי, שזה מטורף. שחקנים כבר לא, אתה לא יודע מה זה לשחק, אפילו שאתה זוכה באליפות ארבע שנים, חמש שנים, לא יודע כמה פעמים ברצף, נו. עדיין באיזשהו שלב קשה לך, קשה לך להישאר באותה קבוצה, קשה לך עם המאבקים האלה, קשה לך... מה, שחקן פח... כמו ברנרדו סילבה? ושחקן כמו קווין דה בנה, דה בנה גם פיזית פצוע, אבל בנארדו זו דוגמה טובה, אתה יודע, עוד שנה ועוד שנה <ווה> ועוד אתה שנה. אתה לא יודע כמה זה מתיש. שמה, לזכות באליפויות? מה זה לזכות באליפויות? הדרך שאתה עושה בשביל לזכות באליפות, כן. זה נורא נחמד בסוף שאתה מקבל את זה, אבל כשאתה חוזר שוב פעם לאותו, לאותו מצב ובאותה ו... סיטואציה כל הזמן, זה גם מעייף. זה מעייף באיזושהי נקודה, קשה לך מאוד להכיל את הדבר הזה. ובגלל זה לדעתי, מה שעושים בדרך כלל, זה מיד מחליפים שלושה ארבעה שחקנים חדשים, רעננים, ממדינות אחרות, ממקום אחר, שבאים ומביאים לך את ההתחדשות הזו. ויוצרים עוד תחרות. כן. ]MM. Okay. אז ספיניו, הוא הביא את סביניו, הוא עובד את... זה לא Brenda> מספיק כנראה. לא מספיק. אז אתה אומר שזה נגמר? לא. לא, פאפ, אל תדאג, הוא יחזיר אותם חזרה לזה. מי שעושה טוב זה ליברפול. זה ליברפול. בול. כן. אבל... שההתחדשות והדבר החדש שהגיע זה המאמן. כן. כן, אז יש... גם השחקנים שנמצאים שם פתאום מקבלים איזה משהו שהוא לא שגרה, לא איזה רוטינה, אותו הדברים, אותו מאמן, אותם, אותם... אותם הוראות. למרות שהיה <אח> להם <אח> המאמן הכי כריזמטי שיכול להיות, אבל... חד משמעית, אבל הנה, אתה רואה פתאום שינוי אותו... קח את פליק בברצלונה. מה, מה, מה הוא שינה? דוגמה טובה. כן, זה, כן. זה, זאת אומרת, יש איזה משהו, איזו התחדשות. לדעתי, גם פפ עייף. או... גם פפ עייף. זה, זה, גם הוא זה קשה לו להיות ככה בתוך כל הסיטואציה הזאת. לדעתי, גם הוא צריך להחליף או קבוצה או... אתה יודע. או לקחת חופש שנה? או לחכות לאנגליה. לא, אבל, לאח... אבל תוכל עכשיו השתלט על נדמה. האנגליה. כן. איזה טעות עשו האנגלים. טוב, זהו, אנחנו סיימנו את חלקנו, עוד משהו לסיום. זה היה מהר. מה זה? זה היה מהיר, אני רשמתי פה משהו. או מעניין. מה זה? זה מהר ומעניין. אביב, עוד משהו שכחנו? שום דבר? רשמתי לפה, אה, הפנדל, דיברנו על הפנדל. זהו. הזכרתי את הפנדל. תודה, חיים. תודה רבה. עוד פעם דפקתי על השולחן. בן בחוץ גם, נכון? בן, זה פעם אחרונה זה קורה. שלום לכם. שלום גם לכם.